אני כאן מנסה ליד החברה חדשה. קלטים בווידאו. וידאו. הנה. בואי מריצה. תראה אותו. טוב, תקשיבו, זה וידאו, זה לא סרט כחול, תוריד את המחשב. יופי. אוי בואי. יאללה דיו, קדימה, הופ, הופ. שמאלה עליכו. שמעת אותה? אמא, רואים לך את כל הטוסיק. שמאלה עליכו. חברה חדשה, לא? איך עוד עשרת את הילדים? עם עוד שנייה. אבל איזה בידור איך הם מחכים לראות שאני מצלמת. כן. סוסי. איזה טקטור. תראי. רוצה להרים אותה עוד פעם. מה אתם ילדים? כנראה. די. מה, מריצה? לא. מריצה. בחייאת גיורא, תעשה לה מריצה, אתה חייב. אתה חייב מריצה. גיורא, מריצה, חובה. לא סתם בועט בחתונה. כמה עוד. גיורא. מה מסוכן מאוד? מריצה, נו. בת לו בולה מריצה. שבוע תופך אותה. היא עקשנית. תגור אותה. לא, אין לך כוח, זה העניין, גיורא. אתה לא בכושר. יאללה, בוא ניקח אותה. יאללה, מריצה. אין לי כוח? חושב שאין לי כוח. משוגע הזה. עדיין נופל. גם לי יש משפחה משוגעת. לא, איזה וידוי. פי. היא עשה וידוי בווידאו. אני לא מסכימה. לא מסכימה. מה? אליי? אני לא רוצה, זה גבוה מדי, תקחי אותו לשם. אין לו הרבה כוח לגיורא. לא. אין לו הרבה כוח. הוא לא משפיע עכשיו עם כל הכוח שלו, חבל לך על הזמן. יש לו מלא כוח. הוא יכול לתת לך במכה אחת כזאת נפילה. לאיפה הוא הולך? נמיטוון, לא טמפ, אוטוון. איתבן, מה זה עוד פעם? אוטוון. רגע, אני באה. יאללה, תשימי את היד, שלא תפלי. שלא תיפלו. ריטה זוזי. לא נפל לך, תשימי ריטה לא ייפול לך. תשימי ריטה לא ייפול לך. אמא, תשימי איתה. רגע, ממי, רגע. קרן, את כולך דרווינים. לא, זה כואב לי, סגלי. איפה? תראי לי, רגע, בואי נראה. איפה? הנה, באוזן ופה. אז גם לך יש מה? רגע, נביא עדויות, רגע, תביא. וגם פה. אמרת, גם לך יש משפחה מהירים? משוגעת. משוגעת? זה לא משוגעת. הנה, עוד אחת אמרה. מה היא אמרה? מה אמרת? יש לך קקי? אמא, שימו לליאם דיסקטים. תיתו, בואו כדורגל. קרן, אפשר סיגריה? למה, אמא? קרן, אפשר סיגריה? קרן. לא תהיי. כדור בורח לך. כדור בורח לך. קיבלתי אלף. אפשר סיגריה? לא עונה בכוונה? לא רוצה, תודה. שחו אתם. מה יש לך בכוונה? לא, אל תעשי סקטים. לא יודע, מה אתה עושה? אני עושה סקטים. בשביל מה? שלי. למה? שלי. מה אתה עושה עם הסקטים? אני רוצה לנסוע עם אלה. אני רוצה לנסוע עם אלה.
רוצים סלוי עם אלה. ליטל? מה? ממי. לא לכולם, זה לא בריא לרגליים, ממי. גם בלי גרביים, כן, זה לא בריא. וגם מרגל לרגל. לא בריא, ממי. טוב, תורידי לה. לא, אמא, אני עדיין לא בסדר. נפח אותו חזק. נפח אותו. לא אתם. לא תנפח אותו. כי... איך זה מגיע, זה על הרצפה. זה סיכם לך. זה על הרצפה, אני אביא לך בלון בבית. קח, קח את הכדור. קח. חכי, רק תחרות אחת, בואי. פתח את הבלון. בואי, נעשה עוד תחרות. תראה לי. די, די.